קבע, הרשיע אותך, האם אתה סבור שבית משפט, שאנחנו במדינת חוק, אני מקווה שאתה מסכים איתי, למה נקווה? אמר שיש הרעות, מה אתה רוצה? זה לא חוק, הרעות. תצא בחוץ. ארי, אל תילחם בזה. וחמאס הוא נכס. תגיד עוד בעלתך. וחמאס הוא נכס. אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. וחמאס הוא נכס. אנחנו נחזיר את הביטחון לתושבי ישראל. רואים שהיו ארבעה שנכנסו לפרדס, כן? רבי עקיבא. מה זה פרדס? פשט, רעש, רז וסוד. כשנכנסו לפרדס, אז רבי עקיבא, רבי אביה, ועוד שם, לא זוכר, אחד מת, אחד חלה, אחד הפסיק להאמין, ומי שיצא משם חי בריא ושלם זה רבי עקיבא. טוב? אני שואל את כל החבר'ה שנמצאים כאן, מהי הבשורה של רבי עקיבא, אפרופו בני עקיבא? מהי הבשורה שלו? למה שלא יש לך? מה יש לך? אני אגיד לכם מה הבשורה שלו. החיבור עם השלטון. זאת הבשורה שלו. לא בר קוזיבה, אלא בר כוכבה. זאת הבשורה שלו. ואחרי זה, 2,000 שנות כלוף. יצא מהפרדס. יופי. כל הכבוד.